אז הנה, זה פרשה מפתיעה. משה רוצה לדבר, וכאשר מישהו מדבר, הוא מבקש מאחרים לשמוע, הוא אפילו מבקש מהם לשתוק. אבל למי משה אומר לשתוק? הוא אומר את זה לשמיים ולארץ. האזינו השמיים, ודברה, ותשמע הארץ, אמרפי. כלומר, כשמשה מדבר, הוא סבור שהדברים שלו כל כך חשובים, שראוי לכל הקוסמוס כולו, לכל ההוויה, להיות קשובים לדבריו. לא תמיד שיח הוא באמת שיח בעל אופי קוסמי. אבל אצל משה אנחנו רואים שלקראת הסתלקותו מן העולם, הוא בעצם עושה סיכום של ההיסטוריה כולה, מראשית ההוויה ועד אפילו תחיית המתים. כלומר, זהו מבט שמקיף את כל העולם כולו, אפילו מעבר להיסטוריה. שיח כזה ראוי שהקוסמוס כולו יהיה קשוב לו. ולכן יש לנו כאן בפרשה הזאת תמצית מאוד מיוחדת של כל התורה כולה ושל כל ההיסטוריה של האנושות ושל עם ישראל בפרט. והסגנון של הדברים הוא בסגנון של שירה. יש שירות בתורה, אבל שירת האזינו היא נקראת בחז"ל השירה הזאת, כלומר השירה שהיא בעצמה התורה. ועולה השאלה, מדוע התורה נקראת בשם שירה? אומר הרב הנציב מוולוז'ין, שזה משום שיש הבדל בין פרוזה לבין שירה, כשבפרוזה כוונתו של המדבר היא בעיקר למה שהוא אומר. מה שאין כן בשירה, עיקר כוונתו למה שהוא רומז. וכך הוא בכל התורה כולה. התורה כולה, גם כשמדברת בסגנון פרוזאי, בעצם היא מתכוונת בעיקר למה שהיא רומזת לו, מה שנקרא הדרש. הדרשות לפי זה הם עומק כוונתה של התורה. אמר על זה הרב קוק, כמו שיש חוקים לשירה, כך יש שירה לחוקים. ולכן לומדי התורה מנגנים בפיהם בשעה שהם לומדים תורה. לא מצאנו סטודנטים למשפטים שמזמזמים את ספר החוקים. מה שאין כן, חכמי ישראל ותלמידיהם עסוקים בשירה מתמדת. הדבר הזה מראה לנו על האופי הייחודי של התורה, שמעלה את האדם ממדרגה פרוזאית, פרגמטית, למדרגה של מבט כולל על המציאות כולה. לזה מזמינה אותנו פרשת האזינו.